כן. זה קולה? לא, שתיתי, יש פה צלחת. לא, סגור את הדלת, הוא סמק. איפה? בואנה, זה היה מה זה קרוב, כוס סמק. זה לא הבית שלנו. לא, זה היה קרוב. בטח, מעפול פה רסיסים. הנה, הנה. שמה. אתה רואה? שם. בוא מהרחוב הזה. וואו. רחוב נהלל. תמוד. אתם התקשרתם? כן, אני צמוד לזה עכשיו. אני מצלם, אני אדבר איתך יותר מאוחר, אני בסדר. כן. וואי. מחבש, מי מתקשר מחבש? לפנות הכביש, קדימה, לפנות הכביש! תנו לאמבולנסים לעבור! אמבולנס, תתקדם! מה הוא עושה? קדימה, רבותיי! לפנות, לעבור אחורה! אמבולנסים, תתקדם! קדימה!